לבקו. אה? לא קל במשרד לביטחון פנים, אני רואה. לא, לא. שמעתי שהסתבכתם עם הפמיניסטיות. טוב, מזל שלא עם השמאלנים. אלה, אתה מסתבך איתם, היו פותחים עליכם 8 ערוצי תקשורת. נשאר לך שם לכלוך בג'נט השמאלי, תעבוד עליו. יאללה, יום טוב. יום טוב. לכלוך בג'נט השמאלי. Lonely shadows following me. Lonely ghosts come a-calling.